לפני כשנה, כשביתי הקטנה הייתה בת כחודש, שלחתי הודעה לבוס שלי וביקשתי חופשת לידה בת 4 שבועות. הייתי עם ותק של כשנתיים בחברה ומעל 9 שנים בחברות הייטק, ורציתי קצת זמן לגדל את ביתי ביחד עם אשתי. הבוס כמובן אסור היה לו לסרב, אך מיד קיבלתי גם כן מכתב שאני מוזמן לשימוע לפני פיטורים. אסור היה לפטר אותי לפי החוק, אז בשימוע הכל עבר חלק, אבל הם אמרו שאני בניסיון. לאחר חופשת הלידה הגעתי למשרד, כביכול היה כרגיל, אבל לא קיבלתי כמעט משימות. חודשיים לאחר חופשת הלידה קיבלתי שוב שימוע, ויום לאחר מכן פוטרתי מהחברה. לאחר קבלת המכתב, התחושה בי הייתה קשה מאוד. היה בי חלק שממש התחרט על זה שביקשתי חופשת לידה. רק בדיעבד הבנתי שבחברה שלי לא מקובל לבקש חופשת לידה. ולאחר שהתחלתי לחתום אבטלה וישבתי בבית, החרטה רק הלכה והתגברה. וככל שחשבתי על זה יותר, חשבתי בשביל מה הייתי צריך את זה, בשביל מה הייתי צריך להיות 4 שבועות עם ביתי בבית שזה עלה לי במשרד שלי. וככל שהחרטה התגברה, הרגשתי שאני מרגיש חלש יותר וקשה לי לתפקד. משהו היה חייב להשתנות. שמתי לב איך אני חושב על הדברים, ושינוי קטן בחשיבה שלי עשה שינוי גדול מאוד במציאות שלי ובדרך בה אני חושב. רוצים לדעת איך שחררתי את החרטה? פתיח ומתחילים. היום נכיר הנחת יסוד מעולם ה-NLP, הנקראת אדם עושה את הבחירה הטובה ביותר הנראית לו באותו רגע. חרטה היא בעצם הסתכלות על מקרה שעבר בביקורתיות. לעתים קרובות השאלה המנחה את המילה, את החרטה, היא למה. למה הייתי צריך להתעצבן? למה הוא עשה את זה? למה ולמה ולמה? העניין הוא עם חרטה, שחרטה יכולה במקרים רבים להוביל לבושה ולהאשמה עצמית, ובמקרים קיצוניים אף לחרדה ולדיכאון. העניין הטריקי עם חרטה הוא שאנחנו שופטים את מעשינו רק לאחר שנחשפו התוצאות שלנו. בזמן המעשה כמובן לא יכלנו לדעת מה היו ההשלכות, ובחרנו את האפשרות הטובה ביותר שהייתה נראית לנו. איך אני יודע? כי אם הייתה נראית לנו אפשרות אחרת טובה יותר, היינו בוחרים בה. בכל רגע אנחנו בוחרים את האפשרות הכי טובה שנראית לנו, כי אנחנו לא יודעים מה יהיו ההשלכות. חוץ מההשלכות של המעשים, עוד מספר גורמים בעצם משנים את הבחירות שלנו בכל רגע נתון. האופי שלנו, האם אנחנו מוגדרים בתור אנשים שמחים או אנשים עצבניים? האופי שלנו משנה את הבחירות שלנו. הצדק שלנו, חוש הצדק שלנו, מכירים את המשפט להיות חכם או להיות צודק? אז הנטייה הטבעית שלנו משנה את הבחירות שלנו. הפחדים שלנו, הערכים שלנו, האמונות שלנו לגבי עצמנו, האמונות שלנו לגבי העולם, גם הם משנים את הבחירות שלנו. אפילו המצב רוח שלנו, אפילו כמות האוכל, האם אנחנו רעבים, האם אנחנו צמאים, האם ישנו מספיק שעות בלילה. כל אלה נכנסים כפרמטר כדי לשנות את הבחירות שלנו בכל רגע נתון. ואם נחזור לחרטה, נשים לב שבהרבה מקרים היא גורמת לנו להתנהג עוד מההתנהגות שעליה אנחנו מתחרטים. למעשה נוצר סוג של מעגל קסמים. אם אנחנו כועסים ולאחר מכן אנחנו מתחרטים על זה שכעסנו, אז בעצם אנחנו כועסים על עצמנו על זה שכעסנו. וזה עוד מאותו דבר. ואם אנחנו אוכלים יתר על המידה, כי אוכל מנחם אותנו וכנראה שהרגשנו לא כל כך טוב מבחינה רגשית, ולאחר מכן אנחנו בעצם מתחרטים על זה שאכלנו יותר מדי, נחשו איך אנחנו מתמודדים עם הרגש השלילי שעולה מהחרטה, נכון? אוכלים שוב.
אז למה אנחנו מתחרטים? הכוונה בבסיס החלטה היא טובה. המטרה היא שנלמד מהטעויות שלנו ולא נעשה את אותה הטעות שוב ושוב. אך הרגשות השליליים המתלווים לחרטה יכולים להיות הרסניים. ולכן, במקום לשאול את עצמנו למה עשיתי את זה, נוכל לשאול כיצד אוכל לנהוג בפעם הבאה. מה אוכל לעשות בפעם הבאה כדי לשפר? במקום להתרכז בעבר, נוכל להתרכז בהווה ובעתיד כדי ללמוד ולשפר לפעם הבאה. ומה באשר לחרטה שלי? כששמתי לב ששאלתי המון שאלות למה. למה ביקשתי את חופשת הלידה הזאת? למה קיבלתי את מכתב הפיטורין הזה? השאלות האלה החלישו אותי. התחלתי להחליף את השאלות האלה בשאלות שמתרכזות בהווה ובעתיד. כיצד אוכל לנצל את תקופת ההפתלה הזאת בצורה הטובה ביותר? כיצד אוכל לפתוח עסק כמאמן NLP מיד לאחר תקופת ההפתלה? וככל שהתרכזתי בשאלות והתחלתי לענות עליהן, כך התכוננתי לקראת סוף תקופת ההפתלה. ואכן, אחרי תקופת ההפתלה, פתחתי עסק כמאמן NLP, בדיוק כמו שתכננתי. אתם מוזמנים לשתף כאן בתגובות איזה חרטה סגורה לכם, ואתם יכולים להחליף אותה בלמידה. בסרטון הבא, נדבר כיצד להעלים ביקורתיות ושיפוטיות אחד ולתמיד. אז תלחצו על הסאבסקרייב ונתראה בסרטון הבא.